שלום, אני דוקטור ריבי כהן, דיקנית הסטודנטים בקריה האקדמית אונו. מקצוע עריכת הדין דורש, לצד ידע משפטי רחב ומקיף, מיומנויות מעשיות רבות ומגוונות. לאור זאת, במהלך התואר הראשון במשפטים, התווספו סדנאות מעשיות וסימולציות. הסדנאות והסימולציות נועדו להעמקת מיומנויות הכתיבה בכלל והכתיבה המשפטית בפרט. כמו כן, ילמדו אומנות הטיעון והשכנוע, רעיון עבודה, הכל כהכנה להתמחות וניהול תיק אזרחי ופלילי, המהווים יחדיו את הבסיס והתשתית לעבודתו המעשית של עורך הדין. בשנה הראשונה יוקדשו הלימודים המעשיים להעמקת מיומנויות הכתיבה, שהן הבסיס לעבודת עורך הדין. סדנאות הכתיבה ילוו בהתנסות מעשית אינטנסיבית, כאשר כל תלמיד יתנסה באופן אישי בכתיבה מספר פעמים, יקבל משוב ממדריכי הסדנאות, יתקן את הטעון תיקון וחוזר חלילה. המטרה היא להקנות לתלמידים את מיומנויות הכתיבה ואת הביטחון העצמי שיאפשר להם להתנסח בכתב בבהירות וברהיטות. בשנה השנייה יוקדשו הלימודים המעשיים להקניית מיומנויות בסיסיות בניהול תיק, הן תיק אזרחי והן תיק פלילי. הסדנאות ילוו בתרחיש אירוע המדמה תיק משפטי שלם מתחילתו ועד סופו. סדנאות התרחישים בשנה ב' יסתיימו בסימולציה שתדמה אירוע משפטי מחייו המקצועיים של עורך הדין. בסימולציה ייטלו חלק שחקנים מקצועיים שתפקידם לשוות לאירוע אופי ריאליסטי ולאפשר לתלמיד לתרגל את המיומנויות המעשיות השונות. בשנה ג' תינתן לתלמידים סדנת הכנה למציאת מקום התמחות שתכלול סדנה בחיפוש מקום התמחות או עבודה, כתיבת קורות חיים באופן אפקטיבי והכנה לרעיון עבודה או רעיון התמחות. גם סדנה זו תלווה בהתנסות מעשית במרכז הסימולציות. הסימולציות נבנו בשיתוף פעולה עם משרדי עורכי דין מובילים, על מנת לייצר יתרון תעסוקתי עבור הסטודנטים של הקריה האקדמית אונו. במהלך הסמסטרים ובתקופת הסדנאות, יעמדו לרשות הסטודנטים עורכי דין מנוסים, שיתנו מענה לסוגיות השונות המתעוררות סביב הלימודים המעשיים. עורכי דין יהיו זמינים במהלך שבוע הלימודים, והתלמידים יוכלו להיפגש עמם להתייעצות ולהדרכה. ניפגש בסימולציות.